ואם חשבתם שזה השיא, אז מה תגידו על זה? כאילו, אם נגיד זמר שר שירים כזה, זורק את החולצה לקהל, מה כל הקהל? רבים, סטנדאפ, אני זורק את החולצה, כך זה שלך. וגם אם אני אעשה סטנדאפ בלי חולצה עכשיו, אתם אחרי איזה 5 דקות תסתכלו אחד על השני. תגיד לי, מודע לסיפור הזה. חוץ מסטטיק ובנאל, ראיתם את הבגדים שלהם? יש להם כל מיני כנפיים. יש להם כל מיני מפה כוכבים כאלה, פונפונים. כאילו הם זורקים את זה לקהל, אף אחד לא תופס את זה. אף אחד לא לובש את זה. הם זורקים את זה לקהל, כולם כאילו זה חפץ חשוד. אף אחד לא נוגע בזה, חוץ מאיזה ליצן כזה, יופי, זוזו, צריך איזה לקרקס.